זה סכין הקומנדו שמשתמשים בו בצבאות בעולם, סכין מאוד חזק, הוא מפלדה. אנחנו בעצם נדגים עליך דקירה. אתה הולך לדקור אותי עם זה. כן, אין לך מה לדאוג, אנחנו בטוחים מאוד במוצר שלנו. המוצר הזה יכול להגן בפני סכינים חזקים מזה. ברשותך, אל תפחד, אל חשש, אם יקרה משהו אני פה. סיוון, חברה יקרה שלי, אני אוהב אותך. פספסתי? פספסתי במגיע. חכה רגע, תעצור. תרציני? תעצור, אל תצלם.